with the biggest request in all manner of things and all delight. מה עשיתי לא בסדר, לא מצליח לזרום עם העדר, אולי זה משהו שאמרתי, אולי זה משהו שלא בא לגן בראש שלי, לא מוביל לשום מקום, נסה לשמור על קור הרוח, אבל קר לי ברוח הזו. אז תעשה מקום לעוד אחד שלא יתקף פתאום, הוא לא רוצה להיות לבד, הוא טוב רק ככה לפחות, הוא עוד יראה שווה יותר אחד ועוד אחד. לנסות להשתלב, הדיבור שלי קטוע, אני קצת בקצב אחר, אבל תנו לי צ'אנס, תראו אני אצליח, עוד מפתיע את כולם, המקום שלי בטוח, זה הכל רק עניין של זמן. אז תעשה מקום לעוד אחד שלא יתקף פתאום, הוא לא רוצה להיות לבד, הוא טוב רק ככה לפחות, הוא עוד יראה שווה יותר אחד ועוד אחד. אז תעשה מקום לעוד אחד שלא יתקף פתאום, הוא לא רוצה להיות לבד, לא שומע. אם אחר המעלך, אז הלמד, אני נוסע. אם הכל מובן מראש, אז יש לי ראש שלא יודע. אם לא סימנתי מטרה, זה סיכוי שאני פוגע. אם זה נכון להיות צודק, אז אני חי בטעות. אם מחזקים אותי מספיק, אני נשבר בקלות. אם לא תיתנו לי לדבר, אני אגיד כל מה שאני חושב. אם צופים אותך חזק, מה? זה לא כואב? תעשה מקום לעוד אחד שלא יתקף פתאום, הוא לא רוצה להיות לבד, שלא יבכה פתאום, לא רוצה להיות לבד.